דבר נורא והיום, שדקות לפני כניסת שבת, מתחת לרדאר של התקשורת, החזירו גופות של מחבלים מרצחים, שהרגו חייל מג"ב ושני אזרחים, באירוע הטרור שהחמאס לקח עליו אחריות. לפני שנה, הקבינט החליט שמפעילים לחץ על החמאס ולא מחזירים גופות. לצערנו, הקבינט לא מיישם את ההחלטה, ונאלצנו להגיש בג"ץ. וביום חמישי האחרון, 24 שעות לפני השבת הגופות של המחבלים, עמד פרקליט המדינה מול בית המשפט והכריז שהמדינה לא מחזירה גופות חמאס. ולא עברו 24 שעות מאז, ופשוט החזירו את גופות החמאס. אז אם כן, לפני כניסת שבת שחרר הצבא שתי גופות מחבלים, אחד מהם הוא מבצע פיגוע בהר אדר. על פי משפחת גולדין, מדובר בחולשה ביטחונית, בגידה בחיילי צה"ל. לראש הממשלה ושרי הקבינט אין בעיה לשקר בבג"ץ. הממשלה הבטיחה ליישם את החלטות הקבינט בעניין הגופות במלואן. הבג"ץ קבע שעל המדינה להודיע לציבור להשיב תוך 40 ו... טוב. וזה מסובך מכל כיוון שלא נתעסק בזה. אני חושב שהמאבק של משפחת גולדין הוא מאבק מאוד מאוד מכובד, הוא טוב, טוב, טוב שהוא קיים, טוב שהוא מטריע בפני הממשלה, ככה צריכה לעשות משפחה. אבל אני מקבל את עמדתו של קרוב משפחתם, בוגי אלון, שעשר ביטחון, שאמר משפט מאוד ברור, אין להשוות בין גופות מחבלים שהיו ביהודה ושומרון לגופות מחבלים מעזה. הרי אנחנו לא רוצים שהחמאס ישלוט גם ביהודה ושומרון, ואנחנו לא רוצים לחבר בין השתיים, ולכן גופות מחבלים מיהודה ושומרון, אין לקשור בינם לבין גולדין ושאול, אין מה לעשות, אי אפשר לקשור ביניהם. כן, יאללה. בסוף יש לנו את הממשלה טוענת בגץ, בגץ, המשפחה טוענת שזה הממשלה, הממשלה טוענת שזה בגץ. בסופו של דבר, הילד שקד גם הבטיחה שתקדם חוק לאי החזרת גופות. אני לא מסכימה עם העניין הזה. לדעתי, גופות מחבלים זה גופות מחבלים, ואם אנחנו לא מחזירים גופות, אז מדינת ישראל לא מחזירים גופות. תראו, הייתה הבטחה שאם לא משחררים, זה גלעד ארדן נדמה להבטיח, או הממשלה, שאם משחררים, לפחות שלא יהיו תהלוכות. שחררו, גם אם אני מקבל את החלוקה שאתה עשית, כן הייתה היום תהלוכה. זאת אומרת, ממשלת ישראל לא עמדה בתנאי הזה. לגבי משפחת גולדין, מה אפשר לומר להם? אני אגיד לך מה אפשר להגיד, אלא משפחת גולדין היא משפחה יקרה ומשפחה אצילת נפש, אין בזה בכלל ספק. אבל בשאלות כאלה, אפילו הייתי אומר אסטרטגיות של דברים עקרוניים, זה שבן אדם הוא משפחה שכולה, הוא משפחה של חטוף, לפי דתי, הסי שלו יותר כואב, אבל לא יותר גדול מכל אזרח אחר במדינה, סליחה שאני אומר את זה. אבל הם מטרים בפני החלטת הממשלה, הממשלה החליטה... אבל שוב, ופה אנחנו נכנסים, שוב, אבל זה לא עניין של רפיסות, הרי די ברור שזה לא שמישהו רוצה פה לתת גופות של מחבלים, כי זה באג'נדה. אבל השאלה שלהם נכונה, למה זה קורה, ולמה זה קורה בשישי לפני שבת? אני מניח שיש, ושוב, אני מנסה לסנגר, מערכת הביטחון באה עם איזה טענה, וצריך לבחון אותה, ובוחנים כל דבר פעם מחדש. הרי ברור שאף אחד לא עשה את זה כי הוא רוצה להחזיר את גופת המחבלים. אני מניח שיש מחור איזה רציונל. הרציונל הזה אפשר להתווכח איתו, אפשר לא להתווכח איתו, אבל הוא קרה. בואו רציונל להכניס בטון לעזה, הם בונים את כל התעלות בעזה, ואז בעזה אומרים שיש שם בעיה הומניטרית ומי שישב בזה זה ישראל. נכון, יכול להיות, ויכול להיות שבאמת מדינת ישראל, הכל תראה, פה הפוך על הסיפור, מה זה הפוך על הפוך? הסיפור של עזה זה הסיפור הכי, שהוא בעצם מסמן את כל הבעיה בקליפת אגוז. זה אוי לי מי יצרי, אוי לי מי יוצרי. או שאתה כובש את הרצועה ושם שם את עצמך או כוח אחר, וזה יעלה לך במחיר כבד של חיילים וגם של חיי אדם פלסטינים, או שאתה לא עושה את זה. זה העניין. אבל אתה גם מצד שני לא יכול לעצור את המים.